לובשת זרות בחסות, מבליטת כל מה שבגוף, מצחקקת את משתוללת עם מבט שובר חצוף. את רוצה להיות חופשייה, שואלת אך לא רוצה, אהבה בוערת צורפת ולי את אומרת שאת לא מבינה בלעדייך אין לי חיים. לא רוצה רק שום משחקים, רק רוצה אותך יחידה, נשמה רק שלי ולי. חברים, היידה? איפה כולם? איפה אחים שלי? אנחנו קשור טוב טוב ברחבה. איפה יני? יני בוא איתנו לרחבה, יני בוא נעשה פה שמח. איפה הצלמת? הצלמת מסכנה, מצלמת. שבטלפון את מבטיחה שתהיי לי תמיד אמינה, אני שמח אך לא יודע שיש בחוץ בשיחה ממתינה, שאת מתלבשת את הולכת לישון, נקום וניפגש ביום ראשון, מנשק שוב את ידייך ורואה חתימה של מועדות. את רוצה להיות חופשייה, את שואלת אך לא רוצה, אהבה בוערת צורפת ולי את אומרת שאת לא מבינה בלעדייך אין לי חיים. לא רוצה רק שום משחקים, רק רוצה אותך יחידה, נשמה רק שלי ובלי. חברים, אהי הכוס סוסה ניתן